הסטודיו שלנו נמצא בניר ישראל, מושב בין אשדוד לאשקלון. הוא נפתח לפני כשנה וחצי, ובאות אלינו אוכלוסיות מאוד מגוונות. יש לנו כל מיני סוגים של אימונים, אימונים בריאותיים, אימונים שיקומיים וכדומה. יש כאן צוות הדרכה מנוסה מאוד ומקצועי מאוד, קשוב מאוד, שמכיר כל מתאמן וכל מתאמנת עם הקשיים והיכולות. אנחנו מאוד מאוד נותנים תשומת הלב ליחס האישי והחם והאינטימי. זה מאוד חשוב לנו. המדריכות הן כולן מוסמכות ומקצועיות. אני מזמינה אתכם לבוא לניר ישראל, בסטודיו שלי. יש גם בונוס בסוף, חיטוב הגוף. אז בואו לניר ישראל, רחוב הזית 2, ותהנו מאימון נעים, בריא, עם בונוס בצדו.